יותר זכרונות מהבית הזה. אכלנו פה פעם ארוחת ערב כל המשפחה, עשינו מה שהיינו באים הביתה עם ריבה, הייתי רואה קטקטים, הולך לחברים שלי, מה? איזה ילדות הייתה לי? פה, בבית הזה. ושחברות שלנו באות, הייתי פה עם הדלת פתוחה. טוב, אני לא רוצה לקרוא את זה. למה, אמא? זה יפה. אין לי חשק. תקראי את זה, אמא, תראי איך אהבת אותי. לא, באמת שאין לי חשק. לא, ממש אין לי חשק. אמא. מה? רוצה שאני אקריא לך איך אהבת אותי? לא, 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 אל תקריא לי בבקשה. אז בואי אליי. היום אמא הכירה לי אותו. ירדנו למטה והוא עמד שם מתחת לפנס רחוב. בהתחלה חשבתי שזה סתם איש שמחכה למישהו. ואז אמא הלכה אליו ואמרה לו תכיר את זורקי, והוא אמר איזה ילדה חתיכה, ונראה דווקא נחמד, וחתיך. אחר כך היא אמרה לי שהיא אוהבת אותו, ושאיתו היא עושה כיף. בערב כשהלכתי להתרחץ חשבתי שמעכשיו זה יהיה הסוד שלה ושלי. ושאסור לי לספר לאבא כלום. בתקופה אחרי שניסית להתאבד, אז היה לי ריטואל כזה שהייתי מגיע הביתה והייתי עושה בדיקת חלונות. ואני זוכר ש... מה זה בדיקת חלונות? בדיקה, הייתי עובר חלון חלון לראות שלא קפצתי בשום חלון. תקשיבי, אני זוכר שמתישהו הדמות שלך התהפכה לי לדמות של אבא. זאת אומרת, שכשהייתי נכנס הביתה, אז הייתי כאילו רואה את הצללית של אבא בחלון. כאילו אבא רוצה לקפוץ כן, מהחלון? כן, כאילו, כאילו הבדיקת חלונות הפכה להיות, ואבא בכלל לא יגר איתנו, כבר הייתי בן 16-17. מבינה? אבל אני זוכר, ואז נראה לי שהוא הפך להיות בעיניי הקורבן כנראה, כאילו אז כנראה הבנתי, לא אמרתי את זה לעצמי, אבל אז הבנתי שהוא המסכן פה בסיפור. אמרתי את הכל, והלכתי. אבל היום, אחרי שהדברים גם שקעו כבר, והמצב השתנה, ואמא עוברת דירה, ופחדתי שזה ייזרק לפח. שתיתי ושתיתי, שתיתי לשוחרר. אהבה אני בוכה אמא לא תבוא אמא הלכה אז אולי תבוא אתה תנדנד אותי